שלום לכולם חברים, אנחנו בפרק האחרון שלנו פה בסאו פאבלו. בדיוק סיימנו פה, יש פה מסיבת פרידה כפי מה שאתם יכולים לראות. כן, כולם להגיד שלום. שלום. אוקיי, טוב, אז אני לא יודע כל כך מה להגיד, כי אנחנו בדיוק הולכים ומצד אחד כולם פה מאוד עצובים ומצד שני כולם פה מאוד שמחים, כי מחר הולכים לפרטי, רואים קצת את ברזיל, כולם פה כל כך נרגשים, רוצים להגיד שלום. אתם רואים, אנשים מצטלמים פה, פרידה. יש פה כאלה שמאוד שמחים, כמו ברונו, שרק רוצה שנעוף ממנו ושהוא יוכל לעשות את הסמים שלו בשקט. טוב, אז האמת היא שרובם פה לא מבינים כל כך עברית, אז אנחנו יכולים להגיד מה שבא לנו. הנה, אתם ממש חמודות. הנה, וסתיו מצלמת אותם, כפי שאתם יכולים לראות. טוב, אז האמת היא זה היה פרק מאוד קצר לבקשת החברה שלי, סתיו פאוס, שאני לא יודע אם זה בזכותה או לא בזכותה, אבל אנחנו, באמת שבזכותה אנחנו היום פה, כי היא מחלקת לי מסטיקים כל הזמן. אוקיי, יש פה את עדן שרבי, התותחית, שהיא בסוגריים, עדן שרבי הישראלית היפה, אבל היא באמת יפה, לא כמו זה. טוב, אז חברים, הפרק הבא שלנו יהיה בפרטי, נכון? בעזרת השם, בירושלים הבנויה. ויש פה עוד מישהו שאני רוצה להראות, שזה מוריאל, שכפי מה שאתם יכולים לראות. כן, היא מאוד מאוד אוהבים אותה. טוב, אוקיי, say goodbye for everyone. Goodbye, and the next video will be say that in Goodbye, and the next... Tchau, e o próximo vídeo vai ser em Paraty.